שלום לכולם, אחים יקרים, מדבר עמכם הקטן מיכאל בן רפאל. ברוך השם, המון נכנסים למיזם שלנו של שלום בית, נכנסים לקבוצות השקטות ושומעים את השיעורים האלו, כי כל אחד רוצה להתחזק. דברי תורה צריכים חיזוק, ודברי דרך ארץ צריכים חיזוק, וגם שלום בית צריך חיזוק, כי אנחנו רגילים. כשאדם רגיל לאיזה דבר מסוים, אז הוא כבר לפעמים הוא דש בו, ואז הוא מתיישן. מתיישן זה מלשון יושן. אדם שהוא יושן הוא לא מרגיש כלום, אז הוא לא מרגיש את הטוב שהוא זכה באשתו, האישה לא מרגיש את הטוב שהיא זכתה בבעלה. כשאדם מתחתן, אז איך הוא מתרגש, איזה אישה זכיתי, איזה בעל זכיתי. אחרי חודש, חודשיים, שלוש, כבר התרגלו, זה לא כל כך נורא, זה לא כל כך חשבתי וכו' וכו'. ואז מתחיל להידלדל הערכה, האהבה והשלום בית. צריך כל הזמן להתחזק, כל הזמן לקרוא את הספרים האלו וכדומה. אחים יקרים, אנחנו דיברנו פעם שעברה על נושא איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם. איש ואישה שזכו, השכינה ביניהם, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם. וכמו שרבותינו אמרו, שבאות במילה איש ואישה, במילה איש יש בפנים את האות י', ובאישה, בסוף האישה יש את האות ה', י' וה', זה הקדוש ברוך הוא, שמו של הקדוש ברוך הוא. אבל אחד יגיד, שמע, אני לא זכיתי שהקדוש ברוך הוא יהיה איתי ביחד. ומה זה תלוי? איש ואישה שזכו, שכינה ביניהם, זה תלוי בנו. זה תלוי בנו. אם אנחנו עובדים על עצמנו, ואנחנו מגיעים לשלום בית, אז הקדוש ברוך הוא נכנס אלינו. כשהקדוש ברוך הוא ייכנס אלינו צריך עבודה. זה לא בא בקלות. צריך עבודה. ואיש ואישה שזכו, מה פירוש המילה שזכו? שכל אחד אומר, וואו, איזה זכות זכיתי באישה כזאת. והאישה אומרת, וואו, איזה זכות זכיתי בבעל כזה. איש ואישה שכל הזמן אחד אומרים בבית, זכינו, זכו, אני זכיתי בך, אני זכיתי בך. ואז השכינה בינינו. יש הרבה מה לדבר על זה, אבל אני רוצה להגיד מילה אחת. כשהשכינה נמצאת בתוך הבית, אז צריך לדעת, יש את כל הברכה בבית. אדם שמכבד את אשתו, אישה שמכבדת את בעלה, השכינה בבית, אז יש ברכה והצלחה בבית. הגמרא אומרת שכל זמן ששרה אימנו הייתה חיה, היה הענן קשור על האוהל. הרי הם היו חיים באוהל, אוהל של אברהם, אוהל של יצחק. הענן היה קשור על האוהל, הייתה ברכה בעיסה. שרה אימנו הייתה מדליקה נר שבת, בערב שבת הוא היה דולק עד שבת הבאה, לא מתקבל. וכל הזמן חשבו שבזכות מי זה? בזכות אברהם אבינו, הוא ראש הישיבה, הוא הרב, הוא הנביא וכו' וכו'. כששרה אימנו נפטרה, הכל הלך. אז הבינו שהברכה של האדם זה בזכות אשתו. כמו שכתוב, ברכת השם היא תעשיר, והזכרנו מה פירוש המילה היא? היא זה בזכות האישה. האדם זוכה לברכה. הגמרא אומרת,